לעברו, רייקוביץ' יוצא מהרחבה, יוצא טוב, אבל לא יוצא טוב. הנה ביתר יכולה להניש את מכבי תל אביב, כי אין שוער בשער, אבל יש רק קרן. רייקוביץ' עם יציאה, והנה פרמוט עם הפריצה מהאגף הימני. מיטרוביץ' בועט, אבל לא מספיק טוב. לידור כהן מאבד את הכדור, ושוב יצחקי השתעשע. כן, עכשיו אולי הוא לא השתעשע. עכשיו מטוביץ' בולם אותו, ושוב ביתר צריכה להיזהר מלהתחכם. חסוס רועדה הספרדי, מטוביץ' נוגח לאחור, אבל ביתר לא מצליחה לייצר 3-4 מסירות, אולי מאות פעמים. אחת אחת כאן בבלומפילד, השאלה אם ביתר תחזיק מעמד עד להפסקה, או שמכבי... הלכת רגל קדימה עם הפקקים קדימה. יש פה נבדל של רוקביצה, הדגל לא מצליח להחזיר את זה לברמוט. דושן מטוביץ', כדור ארוך, גבאי לא יגיע. אופי של הגנה מצידו של דושן מטוביץ', אני מאוד אוהב את הזר הזה. לידור כהן בצדק לא מוסר לגבאי, כי הוא היה בנבדל. מעט כדור טובה של ביתר ירושלים, דושן מטוביץ'. אז הוא פשוט עובר ליד ברביץ' ואומר לו, סלובו, לא, בבקשה לא אני, בבקשה לא אני. איך נראה אם סלובו יענה לבקשות, בינתיים לדאוג. מטוביץ', איזה יציאה יפה קדימה. האם ביתר מכינה כינוח הולם לערב הגדול הזה שלה? ההזדמנות של בן בסט, גם את זה הוא לא מפקיע, יציאה טובה של קליימן. הקהל... מאוד. הוא חייב לעשות מהר מאוד. קלאודמיר הולך עם כדור חזק לקו. הנה לידור כהן, הגבעה טובה שלו, זה צריך להיות... בוא נראה מה מכבי תל אביב תעשה, בוא נראה מה ביתר תעשה, ובוא נראה בכלל אם החצי הנהדר הראשון יהיה לנו גם במחצית הזאת. האיש הזה בלתי ניתן לעצירה, את זה כבר אמרנו עשרות, אולי מאות פעמים. אחת אחת כאן בבלומפילד, השאלה אם... חפש לעשות דברים קשים שראינו אותו עושה בעבר. משהו רע מאוד עובר עליו במונה הזאת. מצילי עם הצירה יפה. הוא נגע ליצחקי ברגע. קלאודמיר. כמעט מאבד לזה, אפילו יותר מלאורה. יש דבר אחד שלזכותו של קחילה, זה שהוא נותן את כל הלב בכל משחק, גם במשחק פחות. לידור כהן. אולי 1-0, יצחקי... השתעשע. כן. עכשיו אולי הוא לא השתעשע. עכשיו מטוביץ' בולם אותו, ושוב ביתר צריכה להיזהר להתחכם שם באזור הרחבה של קליימן. יצחקי התחכם יחד. כן, נדמה לי שקלאודמיר הייתה לו איזה בעיטה מרחוק. בוא נראה את גילי ורמוט. יופי של הגנה מצידו של דושן מטוביץ'. אני מאוד אוהב את הזר הזה. לידור כהן. דיברנו על זה, מה יגידו במקומות אחרים? בדיוק. כל אירופה משחקת בתדירויות האלה. והנה פרמוט עם הפריצה מהאגף הימני, מיטרוביץ' בועט אבל לא מספיק טוב, לידור מספיק טוב, לידור כהן מאבד את הכדור, ושוב פרמוט, ביתר ירושלים חייבת להתאפס על עצמה כי מכבי יכולה להניש. על זה ביתר תקום ותיפול, ביתר צריכה להתגונן. בבלומפילד השאלה אם ביתר תחזיק מעמד עד להפסקה, או שמכבי תל אביב תנצל את המומנטום. ותעשה כאן מהפך. קלטינס קיבל שם סחרחורת רצינית מהילי, ועושה דאבל פס עם ההגנה של ביתר. הנה מכבי יכולה לעשות כאן את המהפך. הכדור בסופו של דבר כדור, לא מגיע. כדור לא חכם של ריקן, שלא מתאים לו כי הוא שחקן מאוד פרים שלו מפלצתיים בכל שנה. לשמור על יכולת גבוהה לאורך זמן. הנה גילי ורמוט עם ההטיות המפורסמות שלו,
מול דושן מטוביץ', הולך על ביתה ומרוויח קרן. שבמקרה הזה הוא היה צריך להמשיך את התנופה של היציאה. ורמוט עכשיו למיכה. אלה המקומות שהוא מסוכן. לא מצליח להחזיר את זה לוורמוט. זהו דושן מטוביץ'. כדור ארוך. מחזור הבא, כאמור, מכבי תל אביב מתארחת כאן אצל הפועל בדרבי התל אביבי. זה יקרה בשבת. ביתר תארח את הפועל רעננה במשחק צמרת. שמזוהים כל כך עם מועדי הפועל תל אביב. אבל זאת תמונת המצב כאן הערב בבלומפילד. ביתר ירושלים 4, מכבי תל אביב 2. מגיע ראשון, אינבינדר, לא במכבי, הוא בביתר. ריקן. הרחקה של דושן מטוביץ', עומר אצילים, הטעיה נהדרת, צריך להיזהר מלמזקה בתל אביב, פותחת את המחצית השנייה טוב יותר, אבל היא זו שסופגת ראשונה, כמו במחצית הראשונה. האם זה אבי שוב מכין תשובות לביתר ירושלים? יצחקי, על שטח קטן, עובר כמו גדול, הגלישה שם של מטוביץ', הכדור יישאר של מכבי תל אביב. שלא בצדק. אגב בברק יצחקי. הנה הוא אפילו מודן, אנחנו איתך לעדכון מהיר. אבל רגע, בוא נראה את אלברמן עכשיו מוציא עוד התקפה של מכבי תל אביב. הנה המסירה, וורמוט לא מייצר עוצמה בביתה, וקליימן עם ההגנה שלו נחלצים מזה. מיקה נדחף שם, אבל השופט נותן את היתרון בצדק. מטוביץ' לדור פרץ. על הביתה, לא הוא הפגיע במחזור הרביעי. על הספסל. כן, אבל כבר לא ראינו אותו הרבה זמן. ועם כל השמות שאנחנו מזכירים, יוקנוביץ' עדיין מתלונן על... האם זה אבי שוב מכין תשובות לביתר ירושלים? ריקן עכשיו, אין שם מישהו שידחוף, מטורפת, ואנחנו שוב איתה חדס. זה כבר הרגעים שסלאביש היוקן איביץ' פשוט נראה אדיש, יורד כאן לספסל לראשונה מתחילת המשחק, מתששבה... הגבעה שלו, אלברמן מרחיק. ורמוט. מטוביץ' עושה עליו עבירה. נסה ללחוץ את מובילי הכדור של מכבי תל אביב. זה היה הרבה יותר צהוב ממה שהיה...